אני מדבר מעט על המדבר הישראלי, שכבר בתיירות הוא מככב, אתם יודעים, אבל באומנות, בתרבות, נדמה שעוד לא גילו אותו עד הסוף, לא מימשו את הפוטנציאל שלו. הנה פרויקט חדש, אומנותי, רב-תחומי, שנקרא נוף משותף. היזמים או היוזמים הם שני אומנים, דוד בהר פרחיה ודן פרברוף, ובין העבודות והעצבות במרחב המדברי, יש גם עבודת מחול, שקוראת כולה על שפת בור מים עתיק. נשמע טוב? הנה הכתבה של זוהר ברנט. התערוכה נקראת נוף משותף בין מים למים, והיא בעצם מבוססת על עבודה שהיא מותאמת מקום, Site Specific Installation, שנקשר לארכיטקטורה של המקום, לצורה שבה הוא בנוי, ומתייחס אליה כל הזמן. התערוכה נמצאת אומנם בתוך חלל הגלריה של המרכז לאומנות עכשווית, אבל היא זולגת החוצה אל תוך ערד. תושבי ערד היהודים והתושבים הבדואים שבסביבתה חולקים נוף משותף. והתערוכה הזו מבקשת להציף איזשהו חוסר שוויון גם לאזרחים וגם למקבלי ההחלטות. הכל התחיל לפני קצת יותר משנה, בטיול משפחתי. חנינו בחניון לילה בהר הקנאים. פתאום עובר חמור עם שני ילדים חמודים חייכנים, מהכלום אל השום כלום. התחלתי לשאול שאלה בעצם. אני נמצא במדבר, אני מכיר את המדבר הזה ממש טוב, אבל מאיפה הם באו ולאן הם הלכו? הזמנתי לעשות פה רזידנסי, משכן אומן, במשך שבועיים. אנחנו מנסים לייצר פה סוג של מרכז מחקר, ששואל שאלות גלובליות שנובעות מתוך הנושאים שמעסיקים את הנגב המזרחי. באיזשהו שלב הבנתי שהפרויקט גדול מאוד. הזמנתי את דן ליצור את השיתוף פעולה הזה. כבר עברנו על כמה פרויקטים באנגליה. הפרויקטים הם אומנות לעצם מקום ובשיתוף קהילה. ברוכים הבאים, אהלן וסהלן. כשפגשתי את ראש הוועד של התושבים בבקעת קנאים, הוא סיפר לי שנמצאים תחת איום של פינוי. הגענו מאזור קורנוב, שזה הכור הגרעיני בדימונה, משנות ה-53 בערך. המדינה פינתה אותנו משם, לאזור הזה ממש. לא מזמן קיבלנו צווים לפנות את האזור. אז אנחנו עכשיו במאבק איתם, במשא ומתן איתם, על הזכות להיות באזור הזה, כי אנחנו ממש 153 קיימים באזור הזה. הוא סיפר לי בעצם על רעיון ליצור מרחב ביוספרי בבקעת קנאים, מה שבעצם משאיר אותם כחלק אינטגרלי, חלק מתוכנית כלכלית ברת קיימא. אז עלה הרעיון בעצם לשמר בור מים. שכל הבורות באזור כאילו כבר לא בשימוש, אבל עכשיו בתוכנית כזאת לשקם את הבורות זה כאילו מחזיר את החיים מחדש. אנחנו מרגשים שיש תקווה. והחלטנו בעצם ליצור לפחות פרויקט לכלל קהילת ערד והמרחבים הקרובים אליה, שבהם אנחנו קוראים להם להצטרף אלינו לתהליך של שימור בור מים. התערוכה הזו היא גם מציגה בחדר הרעיוני את התיעוד של הפעולות, עם האנשים השונים, עם חברי הקהילה השונים וכו'. והיא מציגה גם יצירות שיוצאות מנקודת מבט אסתטית. היה לנו את הפנטזיה לגלגל פח ברוח. האוכלוסייה הבדואית פה משתמשת בחומרים האלה לבנייה, חומרים לבנייה ארעית. העבודה הזאת יוצרת דיאלוג עם מצב הבדואים. החוסר ודאות הגדולה שיש לפחות למציאות שלהם היומיומית. רוג'ום הוא בעצם סמן דרך לפי המסורת המדברית, ערימה של אבנים, אחד על השני, וברגע שאתה מגיע לאחד אתה אמור לראות את הבא. ופה אנחנו בעצם בנינו איזה סוג של מסגרת שיכולה להכיל את אותם אבנים, ועליה יש איזשהו ביטוי לדיאלוג בין הקהילות. קהילת הסורגות של ערד ולקהילת הסורגות, במקרה שלנו של תל ערד. יש לנו כאן מועדון לסריגה, וביקשו מאיתנו לעשות לתערוכה משהו נחמד ככה מצמר. אנחנו סורגות מכל הלב, ורצינו להשקיע כי אנשים יבואו מבחוץ ושיראו, כי אנחנו קטנים, אף אחד לא רואה אותנו ככיבד פה. הרוג'ומים האלה מנסחים את אחד הרעיונות של שימור
סדרה של בורות מים שנמצאים באזור, וביניהם להתוות שביל חדש, שבעצם יחבר בין הבורות ויחבר בין הקהילות. כי לא קיים שביל בין ערד להתיישבות הבדואית. אנשים יכולים לחיות בערד שנים רבות ובעצם לא לצאת אל המדבר בכלל. הבדואים, לעומת זאת, עושים את המסע הזה מההתיישבויות שלהם אל העיר וחזרה באופן קבוע. ירדנו לבקעת קנאים, שכרנו חמור ויצאנו לדרך בשבילי המדבר, בשבילים של הבדואים שהם בעצם סוללים בעצמם מכפות רגליהם ובפרסות החמורים. כל העבודות האלה בעצם מדברות על איזון ולתעל את הטבע ולהשתמש במשאבים שלו לתועלת מישהו אחד ואולי פחות לתועלתו של מישהו אחר. לפני הקורונה הייתי הולך לשחות בבריכה פה, יש בריכה מאוד יפה. ובבריכה יש המון מים, ובו זמנית הייתי יורד לבקעת קנאים, והמים שם הם בקוביות של קוב. המים צריכים להגיע בצינור ארוך בדרך במדבר החם, והקונטרסט הזה היה לי מאוד חזק. הרעיון בפרויקט הזה זה שיהיו בו מספר פעימות, וכל פעם ישתלב מישהו חדש, וימצא ביטוי לרעיונות האלה באופן אישי שלהם. אנחנו ממש מסמנים בגופים שלנו את התנועה של המים אל תוך הבור. הרעיון הוא, בתוך התמיכות, זה שאנחנו בעצם הופכים להיות חלק מהסלע, זה אומר ליפול אל תוך הסלע, כל הגופים, ואז בעצם הגוף שלנו הופך להיות חלק מהנתיב הזה. אני מגיעה מתחום המחול המאוד מקצועי, ובשנים האחרונות הנושאים שמאוד מסקרנים אותי זה החיבור של הגוף לטבע. שום דבר מהיצירה הזאת לא יושב בקטגוריה של כוריאוגרפיה. כל מה שמתרחש קורה כאן ועכשיו.